Are you down, did it down, did it down, did it down, down, down? Down, did it down, did it down, did it down, down, down. Are you down, did it down? היי טליה. היי נועה. מה קורה איתך? מצוין. יופי. אני אציג אותך קודם כל. אז נמצאת לי כאן נועה אילזנרת. יפה. אמרתי את זה נכון? אמרת את זה מושלם. טוב, גילוי נאות, נכנסתי לאתר שלך, והיה שם ממש ניקוד והוראות איך לבטא נכון את השם. זה מניסיון קודם של האנשים. עשיתי את התחקיר שלי. כל הכבוד. תודה רבה. נועה, אמנם רק בת 20. אבל עם רזומה עשיר ומרשים. כבר בגיל 17 היא הקימה עם שותף מיזם ארצי שנקרא קונטקט לחיבור נוער ממגזרים שונים. כך בעצם היא נחשפה לעולם היזמות. היא הצגה את הדור הבא בכנסת, בתקשורת, בבית הנשיא, וגם משתתפת בפאנלים וכנסים בארץ ובעולם. בימים אלה, תקני אותי אם אני טועה, כותבת את הספר הראשון שלה, או שהוא כבר כתוב? כתוב. הוא כבר יצא גם. הוא עוד לא יצא. אוקיי. אז יש למה כן. לצפות. ספר שעוסק בחינוך, תכף גם נדבר על זה יותר לעומק. בואי נתחיל כזה מזה שאת בוודאות האורחת הכי צעירה שהייתה לי כאן. יש. בטח אומרים לך את זה הרבה. האמת שזה מצחיק, הרבה אומרים לי את זה. מצד שני, אני מנהלת קהילות של צעירים, אני כל הזמן מסביבה של צעירים, מרצה בבתי ספר, אז תמיד אני מרגישה הכי גדולה. לא בגובה. גדול. אבל זה ממש מתחלק, או שאני הכי גדולה או שאני הכי קטנה. אין לי אמצע. ואת בעצם משתייכת לדור הזד. נכון. שאני חושבת שרוב האנשים, גם אולי שמאזינים לנו, וגם ככה בעולם הזה של ניהול קהילות, הם מאוד דור הוואי. אז מעניין אותי קודם כל לשמוע מהזווית של באמת מישהי שהיא דור הזד. מה זה בשבילך ניהול קהילות? אוקיי. קודם כל אני חושבת שדור הזד, הוא לא אפילו מגדיר את זה כקהילה בהכרח, דור הוואי ממש מגדיר את זה כקהילה, דור הזד לפעמים פשוט חי את זה באופן טבעי. נולדנו לעולם שהוא מחובר, נולדנו לאינטרנט, נולדנו לרשתות חברתיות. אני פייסבוק פתחתי כשהייתי בכיתה ד'. וואו. כן, ממש מאז שנולדנו, נולדנו לזה. לא היינו צריכים לתת לזה שם, זה פשוט היה חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. לנהל את זה כמדיה, או לנהל את זה אופליין, פנים מול פנים. אני לא יודעת כמה זה שונה מלנהל קהילות של בוגרים, כי זה לא יצא לי עדיין, אבל זה פשוט כיף, זה אנשים שהם ביחד, שיש להם משהו משותף. זה הכל. מבחינתך פייסבוק זו פלטפורמה לניהול קהילות? איך את מסתכלת על פייסבוק? לגמרי כן. מצד שני, בשבילי זה אתגר עצום, כי ככל שיורדים בשנים, כבר אין להם פייסבוק לבני נוער. היום בערך בגיל 16, זה הגיל האחרון של האנשים, עוד יש פייסבוק, גם לא תמיד פעיל. מתחת לזה 12, 13, 14, הם כבר לא פותחים פרופיל פייסבוק. איפה הם? באינסטגרם? הם באינסטגרם, במיוזיקלי, ו... מה זה? אוי, אני מגדירה כל כך... הכל בסדר. סיונה שאני אומרת. זה מיוזיקלי, זה בעצם כמו אינסטגרם, סוג של, רק שאת מעלה עם שיר קטע שאת רוקדת. אוקיי. זה מיועד נטו לזה. ולעומת פייסבוק, שזה כלי מאוד נוח לניהול קהילה, שיש לך קבוצה ואת יכולה להוסיף אנשים ואת יכולה ממש ליצור אינטראקציה שהיא סגורה, הפלטפורמות האחרות כרגע לא נותנות לך דבר כזה. אולי בהמשך יוציאו, אבל כרגע אין. אז אתגר מאוד גדול. חלק מהאנשים בקהילה שלנו אין להם בכלל פייסבוק, והיא רובה מתנהלת בפייסבוק. יש לנו גם קבוצת וואטסאפ. אז ממש... איך מתגברים על זה באמת? הרבה פנים מול פנים. והרבה, חלק ממש פתחו פייסבוק ספציפית כדי להיכנס לקהילה שלנו. שואלה, אני אסביר קצת על הקהילה. בטח. כי בכלל לא הסברתי. נכון. אז לפני קצת יותר משנה, הקמתי עם שותפה מדהימה בשם ניקול רויטמן, קהילה שהתחילה ממש מצורך אישי שלנו, שתינו נכנסנו ככה לעולם היזמות ולעולם ההשפעה מגיל מאוד צעיר, הכרנו במועצת תלמידים ארצית, ו... גילינו משהו מאוד מעניין. בבית ספר הרגשנו יחסית לבד. אנשים לא בדיוק הבינו מה אנחנו עושות. גם אנחנו לא בדיוק הבנו מה אנחנו עושות. אבל בכל מיני הקטונים, בכל מיני אירועים של מועצות, בכנסת, מצאנו אנשים שהם ממש עם ראש כמו שלנו, שרוצים לשנות, שציונים זה לא הדבר הכי חשוב להם, והם כבר עוסקים בפרויקטים שהם
חלקם אפילו מניבים כסף או השפעה חברתית. ופשוט פתחנו קבוצת פייסבוק, עשינו ממש לילה לבן, זה היה ממש פרויקט, לאתר את האנשים האלה מהחברים שלנו, לפתוח להם קבוצה, קראנו לקבוצה המקום הנכון, קבוצה סודית, לא תמצאו אותה אם אתם לא שם. היא עדיין סודית. וממש הגדרנו חוקים, כאילו זה המקום שלכם להתייעץ על דברים שאתם לא יכולים להתייעץ איתם בפרופיל, זה המקום שלכם לשאוף רחוק. לא ידענו בדיוק מה יקרה, קמנו יום אחרי זה, גילינו משהו מטורף, קודם כל לא חסמנו את האפשרות להוסיף אנשים, אז אנשים פשוט הוסיפו אנשים, כל אחד הוסיף אנשים שהוא חשב שמתאים, וכבר היה מעל 300 אנשים, בלי שהיה לנו את היכולת. כן, זה היה מטורף, ואנשים ישר כתבו מלא פוסטים על עצמם, והבנו שעשינו משהו טוב. ומאז עברה שנה וחצי בערך, הקהילה היום מונה מעל 700 חברים. אנחנו מאוד מקפידות להכניס אנשים שהם איתנו באותה רוח ובאותו... יש מגבלת גיל? כן, יש מגבלת גיל. אני, קשה לי בפייסבוק, אני לא תמיד יודעת מה הגילאים שלהם, אבל אני כן מנסה לשמור על זה קהילה של צעירים, כי... מה זה צעירים מבחינתך? הכי צעיר שם בן 12. אגב, לא נראה לי זה אפילו חוקי לפתוח פייסבוק בגיל הזה. כן. אבל אני פתחתי בכיתה ד', נכון. אז נוותר לו. והכי מבוגר, בוגר שיש שם 28 לדעתי. הגדרתם טווח גילאים? לא, כי גם אנשים גודלים. זה בעיה. אבל כן, זה בערך טווח גילאים הזה. כשמה בעצם מטרת הקהילה או... מטרת הקהילה הייתה קודם כל להוות את הספייס הזה. את הספייס הזה שהוא לאנשים שהם, הייתי אומרת, קהילה של אינדיבידואלים. עם כמה שזה מצחיק להגיד את זה, אבל זה לגמרי זה, כי כל אחד שם עושה דברים אחרים, חלק עוסקים ביוטיוב, חלק עוסקים ביזמות, חלק עוסקים בתקשורת, אבל מה שהיה משותף, שכולם היו עם חלומות נורא גדולים בגיל מאוד צעיר, שזה משהו, הנה את אומרת, אני הכי צעירה כאן, לך זה נראה כאילו משהו שהוא וואו, התחלת בגיל צעיר, מכירה אנשים שהתחילו בגיל 12, בקהילה שאני מסתובבת בה, זה לא דבר שהוא נדיר, זה דבר שקורה. אבל כן, זה דבר שהוא אחוז קטן, אבל אם מסתכלת על האחוז הזה, זה יוצא הרבה אנשים. והמטרה שלנו הייתה קודם כל להיות הגורם המאחד החברתי הזה, שהרגשנו שהוא קצת חסר. יש צופים, יש כל מיני דברים, אבל אין שום דבר שאוסף יזמים, שאוסף אנשים כאלה. יזמים צעירים. בדיוק. אז קודם כל חברתי, והתפתח לכל כך הרבה דברים, אנשים מוצאים שם משרות, הזדמנויות, שיתופי פעולה, מקימים יחד פרויקטים, הולכים יחד להאקתונים. כאילו, זה הרבה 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 מעבר למה שחשבתי שזה יהיה, ועוד מתה לראות לאן זה התפתח. איך באמת מישהו או מישהי, בת נגיד 15, שהיא בסוף במסגרת, בבית ספר, מסגרת חינוכית, מאוד, אולי נגיד מרובעת ואפילו מסורתית. מיושן, כל המילים, אני איתך. איך מישהי כזו בעצם יכולה להביא לידי ביטוי את היזמות שבה, את היזמית שבה? אז קודם כל, אני התחלתי גם בגיל 16 בערך, ולא ידעתי להגדיר את עצמי כיזמת. זה לא היה מילה שהשתמשו בה אצלי בבית ספר, או משהו שחשפו אותי עליו. זה משהו שקרה בדרך מאוד מצחיקה. נבחרתי אחרי שהקמתי את הפרויקט של קונטקט ל-20 מתחת ל-20 הכי משפיעים בישראל. כתבו יזמת חברתית, הסתכלתי על זה ואמרתי, וואלה מגניב. פתאום יש לך טייטל חדש. כאילו, לא ידעתי שיש לזה שם. ואחרי זה נספר גם על קונטקט, לעומק. בשמחה. ובאמת, איך אפשר? קודם כל זה הרצון הזה ליצור. לדעתי, יזמים זה קודם כל אופי. אופי שאתה מסתכל ואתה... יש לך דרייב פשוט לעשות ולעשות דברים יותר טוב, ואם זה בהשפעות חברתיות או ממש למצוא פתרונות, זה פשוט הסתכלות על החיים. אני חושבת שיזמים בגיל צעיר, משהו מיוחד, ואני רואה את זה כבר. אני כבר במצב שאני יכולה באמת להסתכל ולהגיד מהקהילה שלי על הדברים המשותפים שקורים. אנשים רוצים לפרוש מבית ספר מגיל מאוד צעיר, לא מסוגלים לשבת. אף אחד היום לא יכול לשבת, אבל יזמים במיוחד, יש להם דרייב כזה שאין. לשבת בשבילם זה בית כלא. ושוברים את החוקים. מוצאים את הדרכים שלהם, אם זה בתוך המסגרת, או אם זה מחוץ למסגרת, להקים וליצור דברים. וואו. ואת חושבת שהמקום הזה, המקום הנכון, נכון? זה השם של הקהילה. נכון. זו פלטפורמה שהיא מעבר רק לחיבורים, זאת אומרת, את יודעת על דברים ספציפיים שיצאו משם?
המון, בדיוק היום קיבלתי הודעה קולית מחברה, אני יכולה אפילו להשמיע אותה. תשמיע, יאללה. יאללה. זה עוד לא היה פה. אנה פיטנר, זה מוקדש לך. אנה, את עולה לשידור. רגע, רגע. תהיו במתח, אני פשוט מוצא את ההודעה. וואי, יש לי יותר מדי הודעות. אוקיי. היי, אני רק רציתי לומר שכזה שהתקבלתי לעבוד אצל יובל הס, משהו כזה מגניב כזה לגמרי של כזה שיווק וכתיבה ודברים כאלה, וזה כזה בערך העבודה השנייה שאני מוצאת בזכות המקום הנכון, אז איזה מגניב, אז תודה. וזה משהו שממש קורה כל הזמן, כאילו... איזה פידבק מעולה. זה מדהים, זה גם מדהים ש... גם אם אני עושה עכשיו דברים אחרים, ומתמקדת בעוד דברים, אני יודעת שיש משהו שעובד, ושאני לקחתי חלק ביצירה שלו, ועוזר לכל כך הרבה אנשים. וזה כבר חי לבד גם. גם, למרות שאני מתה לפתח את זה עוד יותר, ברגע שיהיה לי עוד זמן, אבל... זה, כן, זה פשוט אנשים מגיעים לבד, זה נהיה כמו מגנט, ממש. לאנשים שהם כמוני איפשהו, שהם רוצים ליצור ולא רואים בעיניים. ובואי באמת ספרי על קונטקט. על קונטקט. אז קונטקט זה בעצם פרויקט שהתחיל כשהייתי בת 16. הייתי במועצת תלמידים ארצית, כמו שאמרתי קודם, ואחד הדברים שעשינו היה תמיד ללכת לכנסת ולדבר בוועדות, לייצג את הנוער. וידי טוב שלי שם היה מישהו בשם סמי, שהוא מדהים. נער דרוזי, מיאנוק ג'אט, הלכנו יחד לכנסת, חזרנו ברכבת, ואם אתם זוכרים, הייתה תקופה ככה של תקירות. לא כזה. בערך כל חיינו. כן, אבל הייתה ממש תקופה ספציפית שהיה ממש לחוצה, במיוחד בירושלים, ליד הכנסת. כן. וסמי נעל טלפון בערבית. פשוט אנשים התרחקו. ומצד אחד מאוד התביישתי, אני הייתי, אל תתייחס, כן. מצד שני, איפשהו בלב אני הבנתי אותם. אני הבנתי אותם כי זו הייתה תקופה מפחידה שאנשים הסתובבו עם ספרי פלפל עליהם והיו, פחדו ללכת ברחוב. אמא שלי בכלל בקושי נתנה לי לנסוע לירושלים. והבנתי שמשהו פה כל כך לא בסדר, וזה נובע נטו מחוסר היכרות. אני הכרתי את סמי כי הייתה לי איזשהו מסגרת לפגוש אותו אחרת, אין מצב. שהייתי מכירה נער דרוזי מיאנוק ג'אט, ואנחנו עד היום חברים טובים, אתמול דיברתי איתו, הוא עכשיו קצין בצה"ל. אמרנו, טוב, בוא נעשה משהו, הוא אמר לי, כן, גם חברים שלי לא מכירים בכלל יהודים. הזמנו כמה חברים שלנו לסרונה, ופתחנו קבוצת וואטסאפ, וממש עשינו להם כמה פעילויות, אבל בעיקר נתנו להם לדבר, נתנו להם להתחבר. והיינו ממש בהלם, כי זה עבד ממש טוב. קיבלנו, כאילו, אנשים התחילו לדבר בקבוצת וואטסאפ. כן. אנשים התחילו לדבר בקבוצת וואטסאפ, שהם רוצים להיפגש שוב. וניסיתי להבין מה עשינו נכון. כי בסך הכל הפגשנו חברים שלנו, ויש להם כל כך, כל כך, כל כך הרבה תוכניות שהם מנסו להפגיש בין מגזרים שונים. אז תמיד נשאר נורא חד פעמי. שני בתי ספר נפגשים, ואף אחד לא באמת שומר על קשר. והבנו ש... דווקא האותנטיות שלנו, זה שלא ניסינו לעשות, תדברו על הנושא הזה והזה, אלא ממש תהיו חברים כמונו. זה הספונטני כזה. כן, זה מה שבאמת יצר את החיבור. משם הבנו שאנחנו רוצים לקחת את זה הרבה יותר רחוק, התחלנו לחקור את הנושא, בנינו סמינר שהיה כולו בנוי על מה שאנחנו הרגשנו כבני נוער שצריך, טיול, התנדבות ביחד, והרבה הרבה זמן חופשי. להכיר, לצחוק עם הגיטרה בלילה. וואי, שמי מימן את הסמינר הזה? אז המשתתפים שילמו חלק, חלק השגנו ב... זה היה גיוס הכספים הראשון שלי. וזה היה ממש מביך, אני ממש פניתי לסופרים, ואמרתי להם, אני עושה פרויקט. אבל אנשים ממש נתרמו, וגם שיבל קרמי מנסור הגיע ונתן הרצאה בחינם, וזה נהיה משהו ממש גדול, הגיעו מעל 30 בני נוער מכל הארץ, החל ממעלות עד אילת, עשינו את זה בפקיעין, 3 ימים. וזה עד היום הדבר שאני הכי גאה בו. אני סיימתי את הסמינר הזה באמת עם דמעות בעיניים. לא כי אני עשיתי את זה, כי פשוט לא רציתי להיפרד מהאנשים האלה. כל כך התחברנו, מאז נפגשנו כבר כמה פעמים, גם בבית של אחד מהם. גם אחר כך עשינו פיקניק. היום כולם, כל אחד בדרכו התגייסו ועמוסים בטירוף. עדיין יש לנו קשר בקבוצת וואטסאפ, ועדיין יש קשרים בין אישיים שנוצרו,
ועברו כמה שנים, וזה מדהים. הלוואי שהייתי יכולה, מאז שמן הסתם כל אחד התגייס, אין לנו זמן לתחזק דבר כזה. יום אחד אני לגמרי רוצה להעביר את המודל הזה, דווקא של הזמן החופשי והאותנטיות הזאת, למשרד החינוך, ולהגיד לו, זה מה שאתם צריכים לעשות. וואו, זה פרויקט מדהים. זה... את יכולה להגיד עכשיו שקיימת קהילה שקוראים לה קונטקט? כלומר, זה משהו, זה קבוצה שפועלת? האמת שרוב המשתתפים בקונטקט הם פשוט במקום הנכון. כן? המקום הנכון הפך להיות, זה משהו שהוא, יש בו מכל המגזרים, וחל מדתיים, עד דרוזים וערבים, ובאמת, אין שם שום דיבור על מגדר או משהו כזה, או על דת, זה פשוט, מה שמאחד אותנו זה... לא, אני אפילו לא יודע להגדיר את זה, האופי, האש הזאת, בעיניים. אז זה מדהים, זה הפך להיות קהילה אחרת, זה נטמע בתוך קהילה אחרת, שהעניין של המגזרים שונים הוא כבר לא הדבר לא שם, ממש, כן. וואו. ובואי נדבר על הספר שכתבת. יאללה, הכי מרגש אותי בעולם. ברור. על מה, למה, כמה? על מה. אוקיי. אז אני בגיל 15 בערך הבנתי שמבית ספר אני לא אלמד מה שאני צריכה לחיים. רציתי לפרוש. עברתי המון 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 את כל מה שהוביל אותי לעשות את כל מה שעשיתי, אבל פשוט הרגשתי שאני יושבת כל יום ומבזבזת הזמן שלי ומשננת חומר שאני ככה לא אזכור כי הוא משעמם אותי. ובאיזשהו שלב שכן התחלתי, את יודעת, שמצאתי מקומות אחרים ללמוד, הפרויקט שלי למדתי ממנו המון, פגשתי אנשים מדהימים על בסיס יומי, פשוט פתחתי לי תיקייה בדרייב, כתבתי לי שיעורים לחיים. דברים שלא רציתי לשכוח, שהם הרבה יותר חשובים, היא לא יודעת. שיעור באיזה שנה היה מלחמה מסוים בהיסטוריה. אז פשוט התחלתי לכתוב לעצמי כל מיני שיעורים, וממש יישמתי כל מה שכתבתי. ובאמת, עם הזמן מאוד התקדמתי גם בעשייה שלי, גם מקצועית, גם באימפקט שלי. לשיעור שכתב? בטח, לדוגמה למצוא מנטור. זה משהו שלא מלמדים אותו, אבל בן אדם שכבר יודע את הדרך שאתה רוצה ללכת בה, שכבר יש לו ניסיון, שיכול ממש ללוות אותך, יכול ממש לתת לך עצות, לפתוח לך דלתות, זה משהו שהוא כל כך הרבה יכול לעזור לך, אפילו לפעמים הרבה יותר מאיזושהי תעודה. ובמיוחד בעולם החדש, במיוחד במאה ה-21. אז זה שיעור שלם שכתבתי על למצוא מנטור, ויש עוד המון. יש עוד המון שיעורים. אני עוד מעט ממש אכנס לרמה של התוכן, אבל בכל מקרה, זה מה שהרגשתי. התחלתי לכתוב לעצמי שיעורים, והתקדמתי, והגעתי למצב שגם התחלתי להרצות בהתחלה למורים. משרד החינוך הזמין אותי להרצות. הייתי כזה, אני להרצות מה עוד למורים? וזה יחסים עלי מורים בבית ספר, אני הרגשתי בכלא, טוב, בסדר. ומשם זה היה ממש טוב, ומורים התחילו להזמין אותי להרצות בבתי ספר. ופשוט תלמידים התחילו לפנות אליי, את כל השיעורים שכתבתי לי, לפחות חלק מהם, לא אי אפשר הכל, אבל לקחתי כמה שיעורים והעברתי אותם לבאמת איזושהי מצגת. התחלתי לעשות הרצאה בשם השיעורים שלא תלמדו בבית ספר. ואיך זה שמשרד החינוך או בתי הספר שיתפו עם זה פעולה? יש כאלה שלא. לא כולם. יש גם ממש רכזת חברתית אחת שהתקשרה אליי, אמרה לי, תקשיבי, אני שמעתי עלייך המלצות, אני כל כך רוצה להביא אותך, אבל המנהל לא מוכן לקבל אותך, כי הוא אומר שאת יותר מדי תגרמי לילדים לרצות לפרוש מבית ספר. וואו. עכשיו, גם בספר עצמו, אני הבהרתי, המטרה שלי היא לא לגרום לכם לפרוש, כי ככה החברה עובדת היום, אין אלטרנטיבה אחרת. אבל כן לגרום לכם לעשות מעבר, לגרום לכם להשתמש בעוד יכולות שלכם. כי אני באמת מכל הלב שלי מאמינה שכל תלמיד שיושב היום במערכת החינוך לא מממש את היכולות שלו. בטח שלא רק בתוך התוכנית שהוא מקבל. אחרי שהתחלתי להרצות לתלמידים, התחלתי לקבל כל מיני פניות מתלמידים. אני ככה וככה וככה, אני מרגיש כמוך, אני זה, מה שכתבת ומה שעזר לי, הנה אני היום. והבנתי שזה לא אני הרגשתי ככה. כמעט כל התלמידים מרגישים ככה, או לפחות חלק גדול מהם, וכדאי שאני אעשה עם זה משהו. אז התחלתי באמת לאסוף את זה לספר, ומעבר לזה התחלתי לראיין עוד אנשים כמו דן אריאלי, יובל אברמוביץ', אלון גל, אפילו הגעתי לטוני רובינס כשהייתי בניו ג'רזי, וממש לשאול אותם, מה אתם הייתם רוצים לדעת כתלמידים, שהלוואי שהייתם יודעים אז.
ראיינת את טוני רובינס? כן, דיברתי איתו. הוא, נגיד שראיון איתו זה... אבל היה לי סיפור מצחיק שם, אני התחזיתי למישהי מהצוות שלו. מה? כדי לדבר איתו על הספר, כן. חכי, זה הקינג מטורף של איך להגיע לאנשים. הנה, זה גם בספר כתוב איך להגיע לאנשים. אז זה ממש פשוט. הגעתי לסמינר של טוני רובינס. וזה היה נורא קל. מי שהיה חלק מהצוות, היה לו name tag כזה בצבע סגול. ומי שהיה משתתף, אז יש שם כל מיני VIP, כל מיני דרגים, אבל בצבעים אחרים. והתחברתי למישהי מהצוות, אז אמרתי לה, אם היא יכולה להשיג לי אחד סגול. היא אמרה שהם בטח, בכיף. מאז, כאילו, נהייתי חלק מהצוות לכל דבר, חוץ מהעובדה שלא עבדתי כשהיה צריך לעבוד. אפילו הזמינו אותי בסוף למסיבה של הצוות, באיזשהו מועדון בניו ג'רזי. זה היה ממש מדהים, והשגתי את מה שרציתי. שזה באמת לשמוע ממנו. מה, ופנית אליו באופן אישי? והלכתי אליו לבמה. סמינר עובד שהוא לא מדבר כל הזמן, כי הרבה הקהל צריך לעשות בעצמו, מחלק חוברות כאלה שצריך למלא, אז כשהוא סתם עומד על הבמה, אני לא יודעת למה, אנשים לא ניגשים לדבר איתו. כן, זה זמן מתחיל, זה לא? שילמת כל כך הרבה כסף כדי לראות אותו, אתם לא תקשור רגע לדבר איתו, אבל בסדר. אז זה אחד הדברים הכי חשובים, אל תפחדו. יפה. אנשים זה אנשים, זה בני אדם, זה... ויגידו לכם, לא, סבבה. ניסיתם. וכן, אז הספר הוא ממש אסופה של שיעורים, שלא רק אני כן ניסחתי אותם בצורה שהיא מאוד מונגשת לדור הזה, אבל זה לגמרי לא שיעורים שהמצאתי, זה שיעורים שהם פשוט משמשים כל כך הרבה אנשים, ואני ראיתי בעיניים שלי איך זה משנה חיים של אנשים, כולל החיים שלך דרך אגב. ברגע שאתה מגלה את הניצוץ הזה בך, ברגע שאתה יודע להקשיב לעצמך, החיים שלך פשוט משתנים מקצה לקצה, לפעמים בזמן כל כך קצר, שאתה לא מבין איך לא עשית את זה קודם. אז זה בדיוק הספר. הוא מדבר על, גם על, ההקדמה יותר מדברת על מה הם עושים כרגע, ואיך, מה הם עושים בתוך המערכת, ואיך הם יכולים לסיים את ה-12 שנים האלה, שיש להם גם תעודת בגרות ביד, אבל גם משהו שהוא הרבה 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 מעבר. וזה מתחלק לשיעורים. זה יופי, אנשים פה שמחים. יש פה איזה יום צילום, אני לא יודעת אם תשמעו את זה בהקלטה, אבל אם כן, אז שתדעו מה קורה פה. אז זה מתחלק לשיעורים לחיים, שיעורים ביצירתיות, שיעורים בבני אדם, שזה אחד הדברים הכי חשובים לדעתי, לדעת איך עובד טבע אנושי, שיעורים בתקשורת, שיעורים לבחירתכם, שזה הם צריכים ללמוד דברים שמעניינים אותם. לי הייתה מחברת כזאת בתיכון, שפשוט למדתי בה כל מה שעניין אותי שלא קשור לחומר. ופשוט ממש לשנות את התפיסה שלהם לגבי עצמם, לגבי היכולות שלהם. מדהים. את חושבת שבאמת, אם מדברים על בני נוער, ואולי זה אפילו כזה דיון קצת יותר פילוסופי ופחות פרקטי, כי אני יודעת לפחות על בני הגיל שלי ודור הוואי, שכאילו הצורך בקהילות היום הוא מאוד חזק, כי התרחקנו וכל אחד פתאום, אנחנו היינו בלי פייסבוק ואז פתאום אים, ואז פתאום כולם מאחורי המסך וכבר פחות נפגשים ועברנו איזשהו תהליך כזה, אבל נגיד בני הנוער באמת נולדו לתוך העולם הזה, אז את חושבת שיש להם את הצורך הזה חזק כמו אצלנו, או שפחות הם צריכים את תחושת השייכות, כי זה לא שהם יודעים מה זה בלי? אני חושבת שכל בן אדם זקוק לתחושת שייכות בטבע שלו, לא משנה גם אם הוא לא לפני 200 שנה. אנחנו כולנו רוצים להרגיש שייכים, כולנו רוצים להרגיש שאנחנו בסדר, שאנחנו... הייתי אומרת אפילו איפשהו נורמליים, למרות שאני לא חושבת שלהיות נורמלי זה בהכרח הדבר הכי טוב, אבל יש לנו את הרצון הזה... כן, יש לנו את הרצון הזה להסתכל ופשוט לדעת שאוקיי, אנחנו בסדר. זה מתבטא... כשיש פלטפורמות אחרות להשתמש בזה, זה מתבטא בדרכים שונות. אני חושבת שמה שממש בולט בדור הזה, שגם להיות אינדיבידואלי מאוד מאוד חשוב להם. זה משהו שבגלל שהכל הוא כל כך אותו דבר, והכל, לכולם יש טלפון, לכולם יש אינסטגרם, לכולם יש אותם אפקטים. לא יודעת, אז אני חושבת שיש לנו את הרצון, וזה גם אם את תראי, האנשים שהכי הרבה עוקבים אחריהם, זה אנשים שהם עושים דברים אחרת. אם אנשים סתם מעלים תמונה של האוכל שלהם, סתם מעלים תוכן שהוא לא מיוחד, אז... ראינו, שמענו, קראנו. כאילו, סבבה, אם אני חברה שלה, אני אעקוב אחריה, וגם יהיה לי כיף, אבל אם לא, אז למה זה אמור לעניין אותי? יש לנו את הרצון להרגיש שייכים, אבל יש לנו את הרצון גם להיות מיוחדים, שזה לפעמים מתנגש. את חושבת ש...
יש ספציפית מובילי קהילות שהם בגילאים האלה, בני נוער, ששווה להזכיר אותם? תלוי מה את מגדירה קהילה. כי יש המון יוטיוברים היום שיש להם באמת קהילות של מעריצים וצופים ועוקבים, שעוקבים אחרי כל מה שהם יעשו ויקנו כל דבר שהם ייצרו, וזה קהילה לכל דבר, אבל זה לא קהילה כמו שאנחנו מסתכלים על קהילה במובן של פשוט קבוצה שפועלת ביחד. פשוט... לא, זה קהילת עוקבים, זה גם... זהו, זה משהו אחר. זה משהו אחר. אוקיי, ובכל זאת, כאילו, יש ממש דוגמאות שאת יכולה לציין? למובילי קהילות של צעירים? לא, לא עולה לי משהו... אולי אחר כך, בטח אחרי הפודקאסט אני אדחר, אבל אני אגיד, יו, איך לא אמרתי את זה? יש מישהי או מישהו שאת עוקבת אחריו שנותן לך השראה? קודם כל, בקבוצה עצמה של המקום הנכון מפרסמים תכנים, כאילו, שממש מביאים לי השראה. יש הרבה אנשים, אבל לא, האמת שאין משהו ספציפי. כאילו, אני אחת שמאוד מקשיבה לאינטואיציה שלה ועושה באותו רגע מה שמרגיש לי נכון, אז... אני לא חושבת שיש משהו ספציפי שאני עוקבת אחריו, ומשם אני מקבלת את ההחלטות שלי. כמה את מגדירה את עצמך כמנהלת קהילה? זה משהו שאת מזוהה עם הטייטל הזה? כי את יודעת, זה כבר הפך להיות כזה מושג קצת מכובס. כן, אני חושבת שזה נורא תלוי, זה... אני לא מגדירה את עצמי כמנהלת קהילה. אני גם לא חושבת שביומיום בפועל אני עושה תפקיד ניהולי. חושבת ש... מעניין, אז איזה תפקיד את עושה? פשוט מחברת בין אנשים שצריך, או אם אני רואה הזדמנות רלוונטית, אני אתאג אנשים ש... גם, אגב, זה התחיל להיות בקונטקט, זה פשוט לקחת אנשים שבטבעי שלהם היו מתחברים, ולתת להם פלטפורמה להתחבר. אפשר לקרוא איזה מנהלת קהילה. אני לא חושבת ש... אנה, שהרגע הקראנו את ההודעה שלה, אני בטוחה שהיא מגדירה אותי כמנהלת קהילה. אבל... לא יודעת, ביומיום שלי זה עוד לא משהו שיצא לי לשים לו את הטייטל. בכלל, טייטלים זה משהו ש... אני יותר נותנת את ההגדרות האלה בשביל אחרים, כי צריך בסוף של דבר להגיד מה אתה עושה, אבל ביומיום אתה פשוט עושה דברים. זה... לא יודעת. זה בסדר, לא חייבים להצמיד את הטייטלים. כן. וואו, נועה, אנחנו כמעט בסיום. אני יודעת, זה עובר מהר. כן, זמן עובר מהר שנהנה. לגמרי. ויש לי את השאלה הקבועה, את שאלת הסיום. אם מחר היה לך זמן בלתי מוגבל וכסף, כמות משאבים בלתי מוגבלת, איזו קהילה היית בוחרת להקים? וואי, זה משהו שאני גם ככה רוצה לעשות. או. וזה קשור, זה קשור לספר שלי. ממש, אם שומעים פה את הרעש הזה? כן, אני לא חושבת ששומעים. ואם לא, אז תדעו שלא התרכזתי בפרק הזה, כי היה ממש רעש מהצד. כן, ממש. בכל מקרה, איזה קהילה הייתי רוצה ליצור? פשוט קהילה של תלמידים שדוחפים אחד את השני ומתחברים מכל העולם כדי למצוא כבר, שזה יהיה האלטרנטיבה של החינוך. כי היום, מה שקורה בבית ספר, אם את תסתכלי אפילו בתוך הכיתות, זה הדבר הכי, בעיניי הכי עצוב בעולם, כי אנשים שיש להם את הרצון ויש להם את היצירתיות, אין להם שום פלטפורמה שהם יכולים ממש לממש את עצמם. ואני שלחתי לתלמידים שאלה, מה אתם באמת עושים בשיעור? וקיבלתי תמונות. קיבלתי יותר מ-1,000 תמונות של ציורים ושטויות כאלה שאנשים עושים בשיעור. מסתכלת ואני אומרת, איזה יצירתיים הם. כאילו, קיבלתי ציורים מדהימים, הלוואי שהייתה קהילה כזאת, שאנשים יכולים להשתמש בזמן של בית ספר, אני לא אומרת לבטל, אני אומרת לקחת את הדבר הזה שקיים, אבל לתת לו עוד פלטפורמה הרבה הרבה יותר גדולה, וליצור סוג של כיתה, כיתה אינטראקטיבית כזאת, בינלאומית, ענקית, שאתה יכול לפי תחומי עניין ולפי למצוא מנטור, ממש כל מיני דברים כאלה, שהלוואי שלי היה את זה, וככה ללמוד ולהתפתח וליצור קשרים, וזה לדעתי קהילה שהיא יכולה להיות מטורפת. מדהים. אני ממש מאחלת לך שזה יקרה. תודה רבה. אני מאחלת לכל התלמידים בעולם שזה יקרה. והמון תודה שבאת, היה כיף ומעניין. ובאמת, לראות אותך כזו צעירה ומלאת השראה לאחרים, זה באמת מעורר התפעלות.
תודה רבה. אני חזרתי מהרצאה עכשיו לילדים בני 12, אז אני מרגישה ממש מבוגרת. אבל תודה רבה. ככה זה בחיים, הכל יחסי. הכל יחסי. ותודה רבה לרייז על האולפן, תודה רבה לשותפים שלי לדרך, רפי, רשת פודקאסטים ישראלית, ודנה שכל שבוע עוזרת לי וגורמת לפודקאסט הזה לקרות. ותודה לכם שהקשבתם. ביי ביי. Are you down? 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 Are you down